הנה תרגיל כדי לראות אם את מחזיקה מתח כלשהו ברצפת האגן שלך. שבי על הברכיים על כרית או שמיכה מגולגלת, תוך שאת מרגישה את החיבור של רצפת האגן שלך עם המשטח שאת יושבת עליו. תראי אם את יכולה לפתוח ולסגור את הסוגרים שלך בהתאם לנשימות שלך. זה יכול להצביע לך על מקום שבו ייתכן ואת מחזיקה מתח. הרגישי כל שחרור סוגר עם השאיפה והאיסוף בנשיפה. ייתכן שלא יהיה פשוט לפתוח את הסוגרים, את לא דוחפת אותם החוצה, רק משחררת אותם. אם את תמיד יושבת בהטיה האחורית של האגן, ייתכן שיהיה קשה לשחרר את סוגר פי הטבעת שלך. ואם את תמיד יושבת בהטיית אגן קדימה, ייתכן שיהיה לך קשה לשחרר את סוגר השופחה שלך. רצפת האגן של כל אחת היא שונה, אז תראי אם את יכולה להבין איך לפתוח ולסגור את כל הסוגרים עם הנשימה שלך. כתבי לי בתגובות מה גילית, ובבקשה שתפי את המידע החשוב הזה עם חברה.